30 שנה, לך תזכור. בסמי מוצ'ו. מי זה הפקטן הזה? טריגן קונסטנצה, המפקד. סמל טריגן קונסטנצה, לשירותך מפקד. טריגן פנית, לא טעית. מצביע טריגן. כן, המפקד. תגיד לי, אם המצרים מתקרבים למוצב, איזה הודעה אתה מעביר בקשר? בקשר למה? בקשר להתקרבות. של מי? של המצרים. המצרים? כן, המצרים. אני לא מבין. איזה אינטרס יש להם לבוא לפה בחום הזה? נניח שהם באים. נניח. אז נניח שהעברתי כבר את ההודעה. זרוק את הרימון. על מי? על המצרים, זרוק אותו על המצרים. על המצרים? תחי מדינת ישראל, כל הכבוד לצה"ל! תחזקנה ידינו! קום, תראה איך זורקים רימון, תראה טוב. מושכים את הניצב בכוח ולוקחים, כמה סופרים? 3 שניות, מהר! ב-48 ספרו יותר.